נראה לכם את חיי הלילה בטיול השנתי בישיבת פרחי אהרון. בואו נראה, עכשיו מישהו מתקלח. שמעון. בואו נראה עכשיו. שמעון, בוא נפתיע אותו בשקט. איציק, שפוך עליו. בוא בשקט, בוא. יאללה, איציק, צא החוצה. מה זה, מי פה? חדר 4, שמעון. הופה, הנה. הנה, ביטן, אין צלם! למה אחי? יאללה, בוא איציק, בוא. למה כיף? מעניין מי פה? מה, עברנו את כולם. מה זה? אין פה כלום. מה? לא, מה פתאום? זה יונתן. זה פשוט אף אחד לא סובל אותו, זה פה. יאללה. סיימתם? יאללה, תלכו, ביי. תכף אנחנו הולכים, רק בוא נעשות לך קצת סדר בחדר לפני זה. טוב, יאללה, ביי. לא, באמת. יונתן. זה בלאגן פה, מה יונתן, תגיד, אתה צריך את זה? מה אתה עושה? אתה צריך את זה? כן, מה אתה עושה? איזה כיף אני! יאללה, איציק! יאללה, איציק! לא! בוא נצא מהר, בוא!